הפאנל של המרחב הציבורי בשאלה היקף סיקור גל הטרור, האם עידוד לטרור. נמצאים איתנו אורחים נכבדים שאני מיד אציג אותם, אבל לפני ובפתח הדברים אני רוצה להזמין את הדיקן המייסד של בית הספר לתקשורת, הדיקן שלנו דוקטור נועם למנשטרייך לטר. אני מאוד שמח על הכנס הזה, גם בגלל שהנושא הוא בנפשנו. כולנו הולכים בתחושה שלתקשורת יש השפעה על מה שקורה בגל הטרור, ויש כאן צוות שתכף יובל יציג אותו, צוות של אנשים עם ניסיון בתחומים שונים, בתחום המדיה, המשפט. אני מקווה שאולי הדיון הזה היום יתרום במשהו כדי לנסות לעשות חשיבה חדשה איך התקשורת הישראלית צריכה להתמודד עם אירועי טרור. מצד אחד לא לאבד את הדריכות של התושבים, מצד שני לא לעלות את סף הפאניקה, כי סף הפאניקה ברגע שהוא עולה זה מעודד את יוצרי ההסתה להמשיך ולפגע. אז אני מאוד מודה לאורחים שלנו ואני מחזיר את הדיון ליובל קרניאל. אחד המאפיינים של הגל הנוכחי זה באמת הכל מצולם. אז השאלה בעצם שאני רוצה לשאול את עצמנו, את כולנו, זה מה התפקיד? מה התפקיד של התקשורת בזמן של מבצע? מבצע, גל, מלחמה, you name it. אנחנו נדבר גם כמובן על המושגים ועל מי קורא לזה ואיך אנחנו קוראים לזה. אבל מה התפקיד? מה התפקיד של התקשורת כשיש את האירועים האלה? להרגיע? כמו שהדיקן אמר, לחזק את החוסן הלאומי שלנו מול באמת אירועים שמעוררי חרדה? אין ספק שכשאנחנו מדברים באמת על גל הטרור האחרון, יש לנו כבר איזושהי מסורת, השתרשה כאן איזושהי מסורת של התקשורת, של האופן שבו אנחנו מסקרים את המלחמות, את הטרור, את הגלים, כלומר כל דבר כזה, איזושהי מסורת ששידורים, אם ראינו את זה בצוק איתן, ממש ככה שידורים סביב השעון, שידורים חיים, מאוד טוטליים. ואם אני רוצה ככה לדבר על גל הטרור האחרון, הייתי אומרת שצריך לבדוק בעצם קודם כל מה המאפיינים שלו, ומן הסתם מה המשמעות של אותם מאפיינים. אפשר להגיד שיש אולי איזה ארבעה ככה מאפיינים מרכזיים שמתאימים לסיקור הזה. אז ארבעת המרכיבים האלה, אנחנו בעצם שואלים את עצמנו מה המשמעות שלהם, מהי התוצאה שלהם. אם אנחנו רוצים ככה לסכם את הגל הפתוח הזה, את ארבעת הנקודות, בעצם אנחנו מדברים עם משהו שגם הדיקן התייחס אליו, מה שנקרא פרס לטרור. בעצם ההצלחה הזאת של השידורים היא עוזרת למפגעים. היא למעשה, אם רוצים להפחיד אותנו, לנטרל אותנו, לשתק אותנו, יש פה הצלחה, יש פה החלשה מאוד חזקה שלנו כחברה. בעצם התקשורת במובן הזה משרתת מאוד חזק את הטרור ואת המפגעים בצורת הדיווח. ואם יובל ככה שאל כמה שאלות בהתחלה, איך אנחנו אמורים לשדר, מהי המקצועיות, מה צריך לעשות, אז קודם כל ברור שלא כך. כלומר, התקשורת בהחלט נדרשת לסיקור אחר, יותר זהיר, יותר אמין, יותר מקצועי. כל אותם מדדים שאנחנו מייחסים לתקשורת, אנחנו בהחלט מצפים שגם ברגע הזה הם יבואו לידי ביטוי, במיוחד ברגע הזה. תודה. זאת הנחת המוצא הראשונה שלי, זה שבין המטרות של הטרור יש הפחדה. הנחת המוצא השנייה שלי זה שיש ערך ציבורי למידע על טרור. והערך השלישי, נקודת המוצא השלישית, זה המסגרת שמתוכה אני בא, זה חופש הביטוי כערך על. בסיקור צריך להבחין, אני חושב, בין מצב שבו יש אירוע טרור גדול לבין גל טרור. וההתנהלות צריכה להיות שונה לחלוטין. בניגוד לכל תחום אחר של סיקור חדשותי, אני הייתי רוצה לראות תאום. הייתי רוצה לראות תאום בין גופי החדשות. אני חושב שחלק מהתופעות שדובר עליהם, אי בדיקת עובדות, פריצה, עלייה, נובע מהפחד שמישהו יקדים אותי. אז הנקודה הראשונה, כשלים בתחום הדיון. הייתי רוצה מאוד שאנשי החדשות, בניגוד אני אומר, בניגוד מוחלט לכל תחום אחר, אוי ואבוי אם זה יקרה בכל תחום אחר, ידברו ביניהם, יבינו איך עושים את זה, אפילו יתאמו ביניהם, אנחנו, גם אנחנו וגם אתם, לא נוגעים בזה עד שהידיעה יותר ברורה. אני הייתי מאוד מאוד רוצה עידוד של חשיבה ודיון. הסיקור של רוב נושא הטרור בחודש האחרון הוא סיקור שטחי. ונקודה אחרונה,
שבה אני אחזור גם לעניין הפוליטי, עצמאות מלאה של כלי התקשורת. עצמאות מלאה, בדיוק כמו שאני רוצה שיהיה תאום, אני אשמח מאוד לתאום ביניהם, אני חושב שהרגולציה צריכה לאפשר את התאום ביניהם. במשך שנים חשבתי שנכון ליצור איזושהי אמירה אחידה, תאום, הסכמה בין גופי התקשורת, בשנים כשעוד היו הרבה פחות גופי תקשורת, בסוגיה דומה לזאת שאנחנו עוסקים בה, והיא סוגיית הפנייה למשפחות שכולות, רגע, שנייה, דקה אחרי שהן מקבלות את הבשורה הנוראה ביותר בחייהן. מספר כלי התקשורת כל כך גדל, שזה בלתי אפשרי. מה תפקידה של התקשורת? אבי יסכים איתי, לדווח, להביא את האמת. השאלה מתי, השאלה כמה, השאלה באיזה מידה של אחריות. כל אלה מייצרים באמת מצב מאוד מורכב שמחייב שכל ישר, קור רוח, מקצועיות וגם לפעמים טעויות. מדי יום אנחנו חוסכים מכם, הצופים, תמונות כאלה ויותר גרועות. מעולם צופי חדשות 2, חדשות 10, חדשות 1 לא ראו את הלינץ' שראינו עכשיו ככה. ברור לחלוטין שכל סרטון שעולה אנחנו נטשטש, כי יש דברים שהם לא רואים לשידור כמו הדבר הזה. אני חושב שכל מה שמהדיקן ואחריו דיברתם חוץ מטלי, בדיוק מסביר את הפער בין האקדמיה לבין השטח. אפשר לגרד בראש ולהגיד, חבר'ה, בואו נמתין, בואו נחשוב, בואו נראה, אבל יש פער עצום בין זה לבין מה שיכול להיות במציאות. זה לא יקרה במציאות, באף מקום בעולם כבר, ואתם יודעים מה? לשמחתי, כי חלק ממקצועיות טובה היא לבדוק אינפורמציה במהירות. מה שנראה לכם כשגר ושכח, זה בדיוק הפוך למה שקורה במערכות החדשות בימים האלה. כל העלאת סרטון שעולה בטלגרם צריך אישור סמנכ"ל או מנכ"ל. סתם לסבר את האוזן, את המשמעות של שזה נראה כאילו הטלוויזיות רצות ומשדרות, אז אני אומר לכם, רחוק מהמציאות.